מארגן כמה דברים, אבל טוב, שלום ברוך שאתה לכולכם. חדש. שלום פרופסור האס, שלום אלכס, שלום אמציה חן, שלום חיים אסא ושלום דן ציון. ושלום כמובן משה ברנד. אנחנו היום נתחיל בתזה של דן ציון, דוקטור דן ציון, סגן אלוף, מפקד טייסת, סגן אלוף מיל, על הנושא של אפשרות של מלחמה בצפון. בבקשה, דן. אוקיי, תודה רבה אורי. באמת אנחנו עוברים מהזירה הדרומית לזירה הצפונית. כאשר מדברים על הצפון, אי אפשר שלא לדבר על איראן. אי אפשר לנתק את הקשר של חיזבאללה ואיראן, וגם לא מהאידיאולוגיה הרצחנית של איראן נגד ישראל. בעצם איראן מסובבת את כל המזרח התיכון עכשיו, ותכף אולי ננסה בכמה מילים להסביר במה מדובר. העוינות לעצם קיומה של ישראל ומחויבות מוחלטת להשמדתה, היא נמצאת ב-DNA של המשטר האיראני מאז הקמתו במהפכת חומייני ב-1979. עכשיו, למי שלא יודע, יש להם גם תאריך יעד, 2040. עכשיו, זה לא רק הצהרות, זה ממש תוכנית עבודה. זאת אומרת, האיראנים יש להם מטרה לחסל את ישראל. עכשיו, יש לזה שלושה רבדים למוטיבציה הזאת. האחד, המוטיב הדתי, שהוא גם אנטישמי במידה מאוד רבה. היהודים, אויבי האסלאם, דחו את בשורת הנביא, נידונו להשפלה על ידי האל וכו' וכו' וכו'. אפשר למצוא תמיד את הפסוקים האלו שמחזקים את התזה האנטישמית הזאת של המשטר האסלאמי שם. ויש גם סיבה אידיאולוגית. ישראל בולמת את החזון של חומייני להתפשטות מהפכת האסלאם השיעי, והיא מהווה נטע זר בעולם האסלאם. משהו דומה מאוד לאחים המוסלמים, אבל מהצד השיעי של המפה. בסיבה, רובד צבאי, ישראל כמעצמה אזורית, איום ישיר ועקיף על איראן. וגם השת"פ עם ארצות הברית בעצם מעמיד מול איראן אופוזיציה רצינית מאוד. לכן, איראן נחושה לעשות כל מאמץ להשמיד את ישראל. עכשיו, האסטרטגיה האיראנית היא הגנתית לכאורה. כלומר, אסטרטגיה של הגנה קדמית, התקפית, עיקרה התפשטות במרחב והגנה והקמת ארגוני פרוקסי שיחפרו על חולשתה הקונבנציונלית כלקח ממלחמת עיראק-איראן, 1980-1988, שבה איראן נשארה לבד וספגה קרוב לשני מיליון אבדות, כולל הפגזות טילים כימיים על ערי הבירה, ואף אחד לא קם לעזרתה. יש לה איזושהי צריבה חזקה מהעניין הזה, עד כדי כך שאפילו הפלישה האמריקאית לעיראק ב-2003 גרמה לחרדות מאוד גבוהות באיראן, לחשש שהיא הולכת להיות הבאה בתור. זאת אומרת, יש לה תחושה שיש לה צורך הגנתי. עכשיו, השינוי הגדול הוא, בשני העשורים האחרונים, זה המעבר מאסטרטגיה הגנתית של הגנה קדמית לאסטרטגיה התקפית ולאיום מפורש על קיומה של ישראל. מלווה בהרבה הצהרות, שאמרתי שזה לא רק הצהרות, זה גם תוכנית עבודה. עכשיו, את האסטרטגיה למימוש החזון האיראני במרחב פיתח קאסם סולימני, היה ראש משמרות המהפכה, ועיקרה בניית עניבת חנק של ארגוני פרוקסי שיעים מסביב לישראל, במטרה להתיש את ישראל מבחוץ ולפרק אותה מבפנים. מה שנקרא אצלם גם בשפה אחרת, התלכדות הזירות, ביום פקודה, פשוט להכין את האפשרות להשמדתה של ישראל. במקביל, האיראנים ממשיכים לתקוף את ארצות הברית כדי לנסות לסלק אותה מהמזרח התיכון, גם כגורם מאיים וגם כמסייעת לישראל. ובנוסף, ופה יש נקודה מאוד מעניינת, הם בנו צי של כטממים, כלי טיס בלתי מאוישים וטילים בליסטיים, כדי לעקוף את גורמי העוצמה של ישראל ולנטרל את היתרון האסטרטגי של ישראל בתחום הקונבנציונלי. כלומר, החשיבה האיראנית היא מאוד מתוחכמת ואסור לזלזל בה, ותכף נדבר איך הם עשו לנו את התרגיל בשביעי לחודש. עכשיו, מילה על תוכנית הגרעין שהיא מקדמת, ברמה העקרונית היא נועדה לצורכי הגנה ולהרתעת ישראל וארצות הברית. כאשר אם היא תמומש באיזשהו יום חס וחלילה, היא תקנה לה מרחב של חסינות וחופש פעולה למימוש תוכניות ההתפשטות שלה והשמדת ישראל. ישנם שלושה מאיצים שגרמו לתוכנית הזאת של איראן להתקדם בקצב מהיר. הראשון היה פלישת ארצות הברית לעיראק והפלת סדאם חוסיין ב-2003,
שהסירה את האויב הסוני החזק ביותר על גבול איראן, והפכה את עיראק למדינת חסות שיעית. השני הוא האביב הערבי שקידם אובמה, שפינה את הזירה במזרח התיכון לפריצת איראן למרחב האזורי והקמת מה שנקרא הסהר השיעי, שמגיע מאיראן דרך עיראק, סוריה ולבנון לים התיכון. והדבר השלישי זה נסיגת ישראל מלבנון ב-2000 ומאז ב-2005, שפתחה את הדרך לאיראן להפוך את חיזבאללה והחמאס מארגוני טרור לצבאות היברידים בעלי יכולת מדינתית המאתגרות את ישראל. גם לישראל תרומה מעבר לזה, ובעיקר ההתלהמות של המדינאים שהוציאו את ישראל מהצללים, גם בנושא המב"ם וגם בנושא פעילות קינטית שהייתה באיראן, חיסול מדעני. מה זה מב"ם? מה זה מב"ם? המלחמה שבין המלחמות, שישראל מנהלת מאז 2011 כמדומני, או מעט יותר מאוחר, סליחה, בסוריה, אין לי כרגע את התאריך המדויק, אני אבדוק את זה בהמשך, נגד ההתקדמות של איראן, נגד הניסיון שלה להעביר נשק מדויק לחיזבאללה. זה נקראת המלחמה בין המלחמות, זה אסטרטגיה של גדי איזנקוט, שהיא פעלה בסדר, היא עיכבה במידה מסוימת את איראן, אבל כמובן שהיא הפכה מנושא עמום שאיראן יכולה לחיות איתו, לנושא גלוי, שאיראן חייבת להתייחס אליו, ולכן ישראל עוברת למרכז הבמה של התוקפנות האיראנית. עכשיו, גם האסטרטגיה האזורית של איראן, הסכמי אברהם והקשר ההדוק של ישראל עם אזרבייג'אן והכורדים, יחד עם הנוכחות הצבאית האמריקאית במדינות שסובבות את איראן, כמו האמירויות, סעודיה ופקיסטן, יוצרים תחושה של איום על איראן שהיא רוצה לפרוץ אותה קדימה ולהסיר את האיום הזה. עכשיו, עד 7 באוקטובר, האסטרטגיה האיראנית היה אסטרטגיה של שיבוש. החות'ים, תקיפות ארצות הברית, אירועים ביהודה ושומרון, עזה ולבנון. אבל מ-7 בחודש הם שינו את האסטרטגיה ועברו להתקפה ישירה, סליחה, עברו להתקפה ישירה על ישראל. זה הפעם הראשונה שהם מנהלים התקפה נגד ישראל, כלומר הם פשוט שינו את האסטרטגיה. צריך לשים לב לנקודה הזאת. עכשיו, יש סברה שההתקפה של החמאס בשביל החודש הפתיע את איראן, אבל ניתן לראות את זה גם כפעולה של החמאס, של איראן, סליחה, בגישה עקיפה, המאתגרת את החשיבה הליניארית של ישראל. סליחה, התחלתי משהו לא גרון. תשתה משהו. כן. אני מדבר בקול רם. ישראל התחילה בהכנות לתקיפת איראן במעגל השלישי, תחת התקופה של כוכבי, והשאירה את הדלת האחורית פתוחה. ואיראן הכניסה לנו במקום שלא ציפינו לו מאחורה, בעוד אנחנו מסתכלים איך אפשר לתקוף את איראן, איראן תקפה אותו ממאחור. זו גישה עקיפה שבעצם מאפיינת את החשיבה המאוד מתקדמת לדעתי של האיראנים. עכשיו, אנחנו יודעים שהסיבה העיקרית לתזמון המתקפה בשביל באוקטובר, היה ניצול חולשתה הפנימית של ישראל והשסע הפנימי במה שנראה כהחלשת הצבא. לאיראנים זה נראה הזדמנות היסטורית חד פעמית להפעלת התוכנית הגדולה של התלכדות הזירות שיובילו להתפוררותה של ישראל ויזרזו את סופה. מה שנקרא תיאוריית קורי עכביש שהם האמינו לה, אני חושב, עד 7 באוקטובר. זה לא סוד, הדברים היו גלויים לעין, ראשי מערכת הביטחון כולל גלנט התריעו על כך, אבל נתניהו לא עצר. התגובה המהירה של ארצות הברית הרתיעה את איראן מהפעלת חיזבאללה, וההתעשתות המהירה של צה"ל והחברה האזרחית הפתיעה את איראן בציר ההתנגדות. מכאן גם שהתגובה העוצמתית של ישראל, כלומר השמדת החמאס בעזה ודיכויו ביהודה ושומרון, הינה פגיעה אסטרטגית קשה בתוכנית האיראנית. התגובה האיראנית עד כה זה הרבה מלל, והפעלה מוגבלת של הזירות הנוספות, חיזבאללה, חות'ים, תקיפת בסיסי ארצות הברית, אבל אני רוצה לומר שהדברים האלו עדיין יכולים להשתנות. אני רוצה רגע לדבר על האסטרטגיה שישראל צריכה לנקוט מול האיום האיראני. קח בחשבון שעוד 2 דקות. לא, עוד 5, אני מסתכל. מה פתאום עוד 5? אתה התחלת הפעם ב-9? אני בטוח שלא.
אני מסתכל בדיוק. תן לי עוד 3 דקות לסיים, תודה. וכולם מאמינים שאתה מדבר ישר, אתה בעצם, אפשר להגיד, מגזים. עכשיו, מה האסטרטגיה שישראל צריכה לנקוט? אני אקצר, אורי. הדרך הישירה להתמודדות עם האיום הקיומי שמציבה איראן הוא מה שמישהו נתן לו ביטוי לקטוע ציפורני החתול. כלומר, להשמיד את חמאס כארגון צבאי פוליטי שאנחנו עושים עכשיו, ואחרי זה את כוחות של חיזבאללה. אלו זירות קרובות לישראל ורחוקות מאיראן, ויש לנו בהם יתרונות רבים. כלומר, לא צריך להשמיד באיראן, צריך להשמיד פה על ידינו, פה יש לנו את היתרון. צה"ל נמצא היום ברמתו הגבוהה ביותר מזה 40 שנים, ואולי יותר. לצה"ל יש את היכולת והנחישות לתמרן ללבנון, הוא הוכיח את זה בעזה. הבעיה, ופה בריקה יכול לעזור לנו, שלישראל אין היום חימוש. פצצות חכמות, טילי תמיר, פגזי טנקים למלחמה בלבנון, והיא תלויה באופן מלא בסיוע ישיר של ארצות הברית. גם בתקיפה, אבל בעיקר בהגנה. ולכן ישראל חשופה לפגיעות קשות על פני זמן, והזמן כעת אינו בשל. המסקנה היא שצריך להיערך בזמן הקצר ביותר שניתן למלחמת מנע מול חיזבאללה ולבנון בכל העוצמה הנדרשת ההתקפית והגנתית, סליחה, כדי להסיר את האיום הבלתי ניתן להכלה של חיזבאללה. תודה, אורי. טוב, אז חיים אסא, תגובה. תגובה? לא תגובה, תגיד מה שאתה רוצה. קודם כל זה היה מעניין מאוד. תודה, דן. מה על הצפון? מה אתה חושב על הצפון? כן, מה עם הצפון? אני חושב ככה, אני, א', הייתה הרצאה יפה מאוד, אבל אני רוצה להגיד דבר כזה. דבר ראשון, צריך להבדיל בין החיזבאללה לאיראן כמובן ולחמאס. חמאס וחיזבאללה הם צבאות טרור. הם לא ניתנות להרתעה. איראן כן. איראן היא מדינה שניתנת להרתעה. אני יודע שברנט יציע לכבוש את איראן, אבל בסדר. לא, אני מציע פצצת אטום. פצצת אטום אני מציע. משהו כזה, כן. אני חושב, מה שלי יש להגיד בנושא הזה, איראן ניתנת להרתעה, וזה כולל את משמרות המהפכה, ואני מדבר עכשיו, יש לי כמה דקות לדבר על כך שמישהו יבוא ויגיד שהם לא רציונליים, ואנחנו כן רציונליים, ויש לי פה הפתעה קטנה לומר, מי שלא רציונלי זה ישראל ולא המנהיגים האיראנים, הם רציונליים מאוד, הם אינטליגנטיים מאוד, חכמים מאוד לצערנו הרב. איראן יש לה אוסף לא קטן של אוניברסיטאות ומערכות טכניונים, עם יכולות הנדסיות מאוד גבוהות, ויכולות בכלל של פיתוח וייצור, והם בהחלט מוכיחים את עצמם לצערנו הרב. מה שאני רוצה להגיד, שמה שקרה לאחרונה, ואנחנו רואים את זה בצורה די מדהיגה, שהם הצליחו להקנות לחיזבאללה יכולת אסטרטגית. כלומר, הם מסוגלים לתקוף מטרות שיש להם ערך אסטרטגי. מה שלא קרה אף פעם. פדיון בחיים לא היה חושב לתקוף את, אני לא יודע אם אני מדבר סודות או לא, אבל את פיקוד צפון, או את מערך הגילוי של ישראל. אני לא רוצה לרדת יותר לפרטים, כי אני לא יודע מה מותר ומה אסור. אבל הם לא עשו את זה אף פעם, או שניסו פעם, אבל תראו, הם מגלים הבנה מה קריטי למערכות הישראליות וברמה האסטרטגית, והם, איך אומרים, פועלים הרבה מעבר למה שאפשר היה לצפות מגוף שהוא טרור גרילה. הייתי אומר שזה מה שמדאיג. למה? כי הם מסוגלים בהחלט לחשוב
על איך תוקפים את ישראל באופן כואב, עם טכנולוגיות שמעולם לא היו בסביבה, ואני חושב שהאיום הכי גדול היום של חיזבאללה על ישראל, זה המלאטים. חיזבאללה מסוגל לייצר עננים של מלאטים, כלומר מספרים גדולים מאוד, שצריך ליירט אותם, וכל אחד יכול לקבל מוצדק איפה הוא תוקף, ואנחנו צריכים לדעת להתגונן מהדבר הזה, אנחנו יכולים, עוד לא, אבל אנחנו בדרך. דבר שני שמאיים על ישראל, שהחיזבאללה עושה, יש לו רקק מדויק, כלומר רקטות מדויקות ארוכות טווח. מה זה מדויק? מדויק זה אומר שהוא יכול לפגוע במסלול של שדה תעופה. הוא יכול לפגוע בבניין של הכנסת. הוא יכול לפגוע במטרה בתוך הקריה. גם אם אנחנו נגן באומץ רב עם כמויות עצומות של יכולות, של כיפת ברזל ודברים אחרים, וחץ 3 וחץ 4 וכל הדברים האחרים, בסוף הרי חודרים. חודרים פה, חודרים שם, וזה האיום הגדול של חיזבאללה לדעתי, פרט לקטע ההתקפי שפתאום הציגו לפני 10 שנים כבר, שנקרא רדואן. רדואן איים על הצפון בישראל בשנים האחרונות, ישראל ידעה על התוכנית, והתארגנה על התוכנית, ופינתה את האנשים בצפון בצדק רב. אבל עכשיו השאלה, מתי אפשר להחזיר אותם? עכשיו, זה דבר אחד. כלומר, היכולת הרקקית המדויקת שלהם, שיש לה ערך אסטרטגי, היכולת שלה להפעיל הרבה מאוד מלאטים בו זמנית, כנגד מטרות שונות, זה דבר שעוד לא קרה, אבל אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה, ואני לא בטוח שאנחנו יודעים. ודבר שלישי, הפעלה התקפית של גוף שנקרא רדואן, שהוא בערך פי 10 יותר גדול מה שהיה לחמאס, פי 10 או פי 20, וההסתכלות האסטרטגית שלהם, שהיא הסתכלות של מדינה. הם תוקפים את ישראל, הם יכולים לתקוף את ישראל כמו שמדינה יכולה לתקוף את ישראל, באותה חשיבה. מצד שני, יש להם את היתרון שהם גוף טרור. כלומר, אותם לא יקראו לעולם, להג. יקראו לנו. ואז השאלה הגדולה, מה ישראל צריכה לעשות? אז פה אני מצטרף לדן, ואני מוסיף. יש מושג אסטרטגי שנקרא גריעה. לגרוע. להחליש את הצד השני בנקודות שבהם הוא מאיים על ישראל. ישראל תצטרך ב5-10 שנים הקרובות להיות כל הזמן, כל הזמן, עם היד על הדופק באופן יזום ועצמאי, כלומר לא תלוי בשיגורים שלהם, לא תלוי בפעילות שלהם, אלא תלוי רק בצורך שיחליט פה גוף אמני או גוף מתכלי או גוף או מי שלא יהיה. מדי פעם אנחנו צריכים לגרוע מהיכולות שלהם, אחרת הם יעשו לנו צרות. יכולת הגריעה הזאת דורשת, מחייבת מודיעין מאוד מורכב, אחר שמבוסס על יכולות ולא על כוונות. אני מקווה שאתם מובן מה אני אומר. כוונות זה דבר שבעצם בא ואומר, חיזבאללה מורתע, ואני שומע את הבדיחה הזאת, והחבר'ה האלה שאמרו שחמאס מורתע, ממשיכים לדבר בטלוויזיה, כאילו לא אמרו כלום. הם ממשיכים, אלופים לשעבר. כמה? והאגדה הזאת נגמרה, גופי טרור, הם לא מורתעים. קוראים איתם דברים אחרים. מה שכן, ישראל צריכה לסגל לעצמה יכולת חיכוך ממושכת ארוכת שנים עם אורך נשימה שמאפשרת לה לבצע גריעה כל פעם שהיא מחליטה לעשות, בלי שום קשר למה שקורה. זה דבר שהיא חייבת לעשות. אם היא לא תעשה, היא תספוג. אתם שמים לב, אני אומר פה דבר מאוד התקפי, מאוד אגרסיבי. יש לי עוד דקה?
והוא סותר את התפיסה שלי שאנחנו צריכים לעשות הסדרים עם כל העולם באזור הזה, במזרח התיכון, ופה תידרש אומנות, אומנות פוליטית ממדרגה ראשונה שמחייבת קודם כל, קודם כל, בריתות והסדרים עם מדינות מסביב, אני לא מדבר רק על מדינות אויב, מדינות בכלל, לעשות קואליציה רחבה ככל שאפשר, שישראל צריכה אותה, את הקואליציה הזאת, לחמש, עשר שנים הקרובות. דבר אחרון שאני רוצה לומר, והוא לא טוב, אנחנו נרד ברמת החיים. אנחנו נידרש להפריש הרבה מאוד יכולת, ליכולת הצבאית והביטחונית הזאת, גם בדרום, גם בצפון, וגם בעיראק מתקיימות כל מיני יכולות מהסוג הזה, ואנחנו, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לגרוע מהן באופן יזום, רצוף, תוך כדי חיכוך, אלים, לפעמים חשאי, לפעמים חסוי, מי שמכיר את המושג, ואנחנו, אני כמובן, לא רק אני, כולם מעדיפים גם חסוי וגם חשאי, שלא מביא לתגובה. אבל דבר כזה, פעילות כזאת יכולה להביא להידרדרות, ולמערכה שלמה, וישראל חייבת להיות מוכנה למערכה כזאת. מוכנה זה אומר, זה לא שהיא מנצחת או לא, אלא שהיא סופגת מינימום נזק. ואני לא רוצה להוסיף מעבר לזה, אני טוב, אדבר על זה בסדר. אלישה, בבקשה. אלישה, תפתח מיקרופון. לא שומעים. זה לא שיש לנו עוד חזית אחת, יש לנו עוד חמש חזיתות. כלומר, המכנה המשותף למוסלמים מסביבנו, וזה לא רק השיעים ולא רק האחים המוסלמים, זה שאנחנו מיותרים מבחינתם, אנחנו לקחנו חלק מהדר אל אסלאם והרחבנו את זה הדר אל חרב, וזה דבר בלתי נסבל, וגם השותפים האחרים שותפים לזה, וכולם מסתכלים עכשיו לראות מה אנחנו עושים עם החזית הראשונה, כדי להבין עד כמה כדאי להם להרחיב ולהצטרף. אם לא נשלים את המלאכה בדרום, הם יצטרפו מכל הכיוונים, ולא רק מצפון, גם ממזרח, גם מתוך ישראל, גם מתוך גב ההר. ואני חוזר ומזהיר, תקשיבו לאלי דקל ותראו שהמצרים גם כן מסוכנים. כשסיסי הגיב לאפשרות שמישהו דיבר על זה שעזתים יעברו לסיני, הוא אמר זה יהיה מלחמה. כלומר, צריך להבין את התרבות של הסביבה כאן, ובאופן תרבותי הם לא סובלים את קיומנו, ולכן אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להיות חברה מגויסת, וזה אני מסכים עם חיים אסה, וזה על חשבון רמת החיים, זה על חשבון זה שינוי כיוון או חידוש כיוון, כמו שהיינו בדור הראשון לפני מלחמת יום הכיפורים. עכשיו, המצב בצפון תלוי בתוצאות של מה שיהיה בדרום, ולכן יש חשיבות עצומה להמשיך את המתקפה בדרום בלי לעצור, בלי הפוגות, המשימה, או נגיד המטרה הראשונה של המלחמה, היא כיבוש מוחלט של הרצועה וחיסול היכולת של החמאס לקיים שליטה גם צבאית, גם אזרחית ברצועה. זה הרבה עבודה, אנחנו עוד לא הגענו לזה, וכל מי שחושב שאפשר לעשות הפוגה בגלל מטרה משנית, ואני מדגיש ששחרור חטופים זה לא יעד לאומי, זה לא יעד קיומי. אנחנו צריכים קודם כל לדאוג לעתיד של המפעל הציוני, שהוא תחת סיכון, ולא להפוך את שחרור החטופים ליעד ראשוני.
וכאן הקולות שנשבעים בתוך הארץ גורמים נזקים גדולים מאוד, ואני חושש שהקבינט ייכנע ללחצים האלה וישנה את סדר העדיפויות. ולכן גם התוצאות שיהיו בגזרות האחרות, וזה כולל את החיזבאללה, זה כולל את סוריה, זה כולל את יהודה ושומרון, את ערביי ישראל, ואני אומר עוד פעם, גם אחרים יכולים להצטרף. תראו, במלחמת יום הכיפורים, המלך חוסיין הגיע לכאן ונתן התראה לראש הממשלה. אין דבר יותר גלוי מזה שהוא לא שותף לתוכנית. אבל כשהמלחמה התקיימה, הוא הצטרף. אני ישבתי עם הפלוגה שלי, הייתי מפקד פלוגה בתל מסחרה, ותקף אותנו גדוד טנקים ירדני, תקף ממש. כלומר, אין משמעות להסכמים במזרח התיכון. או כמו שאמר הפרופסור משה שרון, במזרח התיכון לא מקיימים הסכמים, רק אוכפים הסכמים. כלומר, רק הכוח מדבר. אותו דבר לגבי האשליות של החלטת מועצת הביטחון 1701 ויוניפיל וכל הדברים האלה, זה דברים חסרי משמעות. לכן אנחנו נאלץ לפעול בכוח, וצריך להיות ברור שברגע שאנחנו תוקפים אנחנו נקבל את הגשם של הטילים ולא רק הכתבאמים, אבל לא תהיה ברירה. התרבות המוסלמית שאנחנו חייבים להבין אותה ולהתחשב בה, כוללת את המושג שנקרא סבר, כלומר הסבלנות והסבילות, שני הדברים. והם אומרים, לקח לסלח הדין, לקח 200 שנה להיפטר מהסלבנים, אז אנחנו רק ב-75 שנה עם היהודים, אבל אנחנו נתקדם, יש זמן. אנחנו צריכים להבין את זה, שאנחנו לא נוכל לברוח מההתמודדות עם השותפות המוסלמית הזאת, שזה לא רק אסלאם רדיקלי. למצרים היו שלושה יעדים אסטרטגיים, הראשון היה להשפיל את ישראל, השני היה לקבל את סיני בחזרה, את זה הם כבר הצליחו. הדבר השלישי שהיה ברשימה שלהם קיים עדיין, וזה לקחת את הנגב, כדי לקבל את השאיפה ההיסטורית של קשר יבשתי לצד השני של הסהר הפורה. במקרה שלנו זה למפרץ. אז אנחנו צריכים לקחת בחשבון גם את הדבר הזה, וזה אומר לבטל את התהליכים שקרו כאן במשך 30 השנים האחרונות, שזה צמצום היכולת הצבאית, צמצום יכולת הייצור, התמכרות לתלות באמריקאים, ואנחנו נמצאים היום בשפל מסוים. השפל הוא נגיד, השפל הוא מבחינת היכולות הפיזיות, אבל מבחינת הרוח של הציבור אנחנו בשלב של צמיחה מאוד חשובה, מאוד מודדת. אז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, אנחנו לא יכולים לסמוך על האמריקאים שידאגו לנו, ולכן אנחנו צריכים עכשיו להתמקד בחיסול היכולות והקיום בדרום. אני רוצה להזכיר שגם מלחמת יום הכיפורים, ההחלטה, אני נגיד, העיקרית של הרמטכ"ל הייתה קודם כל להתמקד בחזית הצפון ורק אחר כך לתקוף בדרום, ולכן הוא העביר את אוגדה 146 לצפון, ובאמת התקפת הנגד הייתה מאוד מוצלחת. אז המסקנה העיקרית מבחינתי היא שצריך להוריד את יאן החטופים מסדר היום, לצערי הרב, אני אומר את זה בכאב גדול, אבל אין מנוס, כי גורלו של המפעל הציוני הרבה יותר חשוב. צריך להפסיק לדבר על בחירות עכשיו, כי זה אומר שיתוק לאומי. אין עכשיו, עכשיו אנחנו מצב חירום. לדאוג, לדרוש ריסון בדיבורים, בתקשורת ובהפגנות, כי זה משודר ישר אל האויב, ואין ארוך לחיזוק התודעה של האויב כסכנה. ודבר אחרון,
אנחנו צריכים לזכור שההתיישבות היא אידיאולוגיה ציונית. האחיזה בקרקע היא חיונית, מכיוון שאנחנו לא נולדנו כאן, אנחנו לא בני המקום במובן של דורות, ולכן ההחרבת היישובים זה לא רק לעזוב בתים, זה לפזר קהילות, יישוב הוא קהילה, וקהילה מפוזרת לא עשויה לאבד את יכולת החיוניות שלה ולחזור בחזרה. ולכן צריך לעשות כל מאמץ להחזיר את ההתיישבות בהקדם, ויצחק בריק הציע כאן לפני שבועיים מה אפשר לעשות בצפון כדי להכלס את היישובים בחזרה, אבל זה דבר שצריך להיות דחוף על סדר היום, גם בדרום וגם בצפון. אז אני חוזר ואומר, להתמקד בדרום, להפסיק את הדברים שמערערים את השותפות הישראלית, להפסיק לחלום על בחירות, להתמקד בייעוד, בדבר המרכזי היום, וזה הצלת המפעל הציוני שנמצא במתקפה מכל הכיוונים. זה רק עניין של תזמון. ואני מסכים עם חיים לגבי הצורך להתחמש, להתארגן, להגדיל את הצבא על חשבון רמת החיים. כן. משה, בבקשה. אוקיי. תראו, אני לא איש צבא, אבל אני מסתכל למשל על צפון קוריאה בדרום קוריאה. לדרום קוריאה, לצפון קוריאה יש אלפי טילים, והם אימו גם כן על דרום קוריאה. הם אימו עם אלפי הטילים שלהם על דרום קוריאה, ולא קרה שום דבר. והתשובה של חיים אסה לדבר הזה, היא פשוט מאוד, יש מדינת דרום קוריאה, במדינת צפון קוריאה, וההרתעה יכולה להתקיים רק בין מדינות. כאן הופיעה לנו נוסחה חדשה בפוליטיקה העולמית, ארגון טרור. ארגון טרור זה משהו שמשוחרר מכל מגבלה, יכול לעשות מה שהוא רוצה, ואי אפשר להרתיע אותו. ואי אפשר להרתיע אותו. את התזה הזאת אני לא מקבל. כלומר, באים אנשים ובשם איזה צורה של ריאליזם מדיני, וזה ריאלי, מדברים על מעצמות שחמושות מכף רגל ועד ראש, ולא יכולים לעשות שום דבר כנגד ארגון טרור, מזה שאי אפשר להרתיע אותו. את התזה הזאת אני לא מקבל, ואני לא בטוח, אגב, שסינואר, אם הוא היה יודע מה ישראל תעשה בעזה, לאחר הפעולות שהוא עשה, אני לא בטוח שהיה עושה אותה. סליחה, זה עדיין מוקדם לומר את זה, שהפעולה תסתיים, כן? ולכן אני מצטרף למה שאלישע אומר, אבל אני לא חושב שהמדינאים הישראלים, המדינאים הישראלים צריכים להבהיר ללבנונים בצורה חד משמעית, שביירות תהיה כמו עזה. הם חייבים לומר להם את זה, והם לא אומרים את זה. לא אומרים את זה מספיק. כלומר, שאנחנו נתייחס ללבנון כמו שהתייחסנו לעזה באופן כללי. אם הם חושבים שהם לא מחוברים לחיזבאללה, אנחנו נחבר אותם. זה מה שאנחנו אומרים בעזה. אנחנו אומרים, אין דבר כזה לא לחבר. אנחנו, יש עזה, ומעזה יצא, ואנחנו בשביל לדעקי איזה עושים. ולכן לדעתי, מה שחסר בכל המשוואות האלה, מה שחסר בכל, אין מספיק איומים על לבנון. אין מספיק איומים על לבנון. וזה דבר שצריך לעשות. וגלנט, כל פעם שהוא אמר את זה לפעמים, אבל הוא צריך להגיד את זה כל יום, ללבנונים תסתכלו על עזה. ואנחנו צריכים להתכוון לזה. אם האלטרנטיבה היא שאנחנו נספוג אלפי טילים, ויהיו כאן עשרות אלפי הרוגים, ואנחנו נעמוד ככה ונגיד ארגון טרור, דבר הזה לא בא בחשבון. עכשיו, זה לגבי העניין, ואני הבנתי את דן סיון, אם אני טועה, הבנתי שהוא מציע כן מעלומה התחלתית גדולה, יכול להיות שטעיתי. בשלב הראשון, כן, ולא, ומה שאתה מציע, חיים, זה אותם, זה בנוסח הפשיטות. אני רוצה להגיד לך, לא יהיו פשיטות, ולא יהיו מעלומות, אני מכיר את בני עמי, בתוך עמי אני יושב. אמרת שאתה לא מבין לעניין הצבאי. חיים, לא, לא יהיו פשיטות. תקשיב שנייה, לא יעשו את זה. לא יעשו את זה. אתה ישבת 20 שנה ולא עשית שום דבר לגבי לבנון. עכשיו אתה 20 שנה, עכשיו אתה אומר לי שאתה כל כמה שנים ללא, או כל כמה זמן, ללא שום פרובוקציה ברורה מצד הלבנונים, שכל העולם יכיר בה,
אתה תעשה פעולות? איפה אתה חי? אתה חי בתוך עמך בכלל? על מה אתה מדבר? יהיה לך הפגנות מקפלן מכאן ועד הודעה חדשה על הדברים האלה. אז זה לא יקרה. אז מה אתה מציע? אני נוטה יותר לניתוח ששמעתי לתוך שנראה לי מבריק של דן. הוא אמר לפחות, אני הבנתי אותו כי אומר להכניס מהלומה ראשונה, אבל יכול להיות שאני טועה, לא הבנתי, שאתה הבנת אותו אחרת. מהלומה, לא לעשות, אתה אומר לא לעשות כלום בעצם חיים, לא לעשות כלום, אתה חוזר על הדבר הזה. מה זה מהלומה הראשונה? חיים, תפסיק. אני אומר, אבל גם שנייה וגם שלישית. חיים, תפסיק. לא, לא, אבל לא תהיה. יהיה לך עוד פעם סיבוב, תפסיק. אני אומר, מה שאתה אומר לגבי המהלומות החוזרות בנשמות. למה אתה תמיד מדביק לי שאני אומר לעשות כלום? מה שאני אומר, אתה צודק, אתה צודק. אני מתנצל. הסיפור הזה של הערכת יכולות, אני רוצה לראות ראש הממשלה ישראלי, או אומר, תשמע, אנחנו עכשיו נמצאים, אין שום דבר בצפון, אין שום דבר בצפון, זה, אנחנו מעריכים עכשיו שחיזבאללה מסוכן ואנחנו תוקפים. אני רוצה לראות ראש הממשלה שעושה את זה. או אותו דבר לגבי החמאס בזה. מיט, כן, כל ה... זה לא יקרה פשוט. עכשיו לגבי העניין של ה... שאנחנו מדברים של הרציונליות, שכאילו הגופים שאנחנו נפסים, זה בדיוק הבעיה הגדולה. במובן של הרתעה, אתה צריך איזו מידה מסוימת של רציונליות מהצד השני. וזה לא בטוח שהדבר הזה קיים. זה אני, במובן הזה, אני לא חושב שהגופים הם רציונליים. מפני שתראה, מה הרציונליות שהמלחמה של איראן בנו? אין לנו גבול משותף. כן? זה מדינה שיש לה מטרות דתיות. המטרה הדתית של איראן זה להשליט את האסלאם בעולם. איזה מין מטרה מדינית רציונלית זה? איזה מין מטרה רציונלית זאת? זאת מטרה אידיאולוגית שמשעבדת האומה האיראנית לעיקרון הזה של התפשטות האסלאם. אין בזה משהו רציונלי. וכאן באמת עולה שאלה גדולה מאוד. אפילו שיהיה מאזן אימה, אפילו שיהיה מאזן אימה, נשק אטומי לאיראנים ולזה. נדמה, כן? מה מבחינת האיראנים? נניח שיש האיום הדדי. נשק אטומי אחד על איראן, על ישראל מחסל אותה, ויהיה לישראל זכות נניח אפשרות תגובה. אז הם אומרים, אני בשביל אללה, בשביל זה אני מוכן להקריב 3 מיליון איראנים, כן? כל הסיפור הזה של ההרתעה הדדית הוא מאוד מאוד בעייתי, שאתה, כן, המסקנות על שארצות הברית וברית המועצות חיה במאזן אימה הדדי, הן לא נכונות במקרה הזה. מפני שאנחנו מניחים, אפילו שלברית המועצות הייתה במידה מסוימת אידיאולוגיה אוניברסלית, אנחנו מניחים איזושהי דרגה של רציונליות לגבי ברית המועצות, שהיא לא תתאבד. לגבי איראן, אפילו לא מדובר בהתאבדות במובן מסוים, כלומר, הם יתפגעו, אבל הם ימשיכו. ישראל לא תתקיים, והם את השטן הקטן סילקו. והם את השטן הקטן. ולכן הסיפור של הרציונליות הוא סיפור רציני מאוד כאן, ואני לא נותן הצד השני את הרציונליות, מפני שכאשר עומד חסן נסראללה, והחבורה שלו צועקים death to America, כאשר B-52 אחד מפרק את כל הארגון הזה, כן? אז זאת אומרת, איזה מידה של רציונליות יש בדבר הזה? שהם מאיינים על ארצות הברית, שצועקים death to America, כן? אז זה, אוקיי, זה מה שיש לי להגיד. בוא נעצור, טוב. תת אלוף המציע חן, הקשבת ועכשיו אתה כאיש ה... צבאי הבכיר פה, תסכם את העניין. טוב, אז דווקא היום אני מקדיש את הפתיח לאלכס. נתן לי כמה ציונים שלא מגיע לי, אבל זה נעים לשמוע. אלכס, היום חזיתי ברעיון שערכת עם דוד פסיק, פרופסור, העתידן. בסוגיה שנקראת למה קשה למודיעין הישראלי. ואני מוכרח לומר לך שלא הופתעתי מכך שהצטרפת, אני חושב לכל מי שבחבורה שלנו ורוב רובו של עם ישראל, שטוען שצהל, כפי שהופתע במלחמת כיפור, כפי שהמודיעין כשל במלחמת כיפור, גם הפעם כשל.
ואני מוכרח לומר, מה, דיברתי על זה כבר כמה פעמים, אבל זה בחיינו. פה יש דיון מעניין על צבא הגנה לישראל, שהתעשת, ככה תואמים תעמדן, ומדבר עליו כצבא מיומן. והוא היה גם צבא מיומן במלחמת, ערב מלחמת כיפור. אבל מגחמה של חברי ועדת הגרנה, ומשלטון הרדידות בכל סוגיות הביטחון, שלטון ששליט בממסד הפוליטי, בתקשורת, באקדמיה, רבותיי, במלחמת כיפור ראינו את האויב, שמענו את הצרות מנהיגה, וגם ציין פה המלך חוסיין, שעוד הוסיף מידע, ראינו את האויב בעין בלתי מזוינת, בחזית הדרומית והחזית הצפונית, אלא מה, במה התמקדה חברה ישראלית. וזה חוזר על עצמו בשביל באוקטובר 2023. במה התמקדה, יתקוף או לא יתקוף. האם הוא מתכוון ברצינות או שמה הוא מורתע? רבותיי, שכחתם שבמשוואה הזו, ואמרתי את זה כבר כמה פעמים, אבל בעיניי זה הדבר החשוב ביותר, במשוואה הזו ישנו צבא הגנה לישראל. מידת המיומנות שלו, המוכנות שלו, והאם הוא מודע, הוא והלוחמים, למענה הנדרש, כאשר בשתי האירועים הדרמטיים האלה, ואני מתכוון כיפור, וזה שבשביעי באוקטובר, היה לנו את כל המידע. היה לנו את כל המידע. זאת אומרת, הבעיה איננה בעיית מודיעין, כי הרי תפקידות של המודיעין, כבר אמרנו, לזהות מידע, להעריך, לשקול, לשקלל, וכו' וכו', ומאותו רגע, המידע הזה חייב לעבור למערכת האגמית, ושם היום לפי חלוקת תפקידים במטה הכללי, חטיבת המבצעים חייבת אחרי שהמידע מאומת להעמיד, להעמיד מענה הולם לבעיה. עכשיו מענה זה לא שהחטיבה מתכננת מענה. בצבא מיומן ורציני מענה משמעו תרגול הגסות, או קודם כל תכנון, ולאחר מכן תקודות, ונעולי קרב, ותרגול, ולא פחות חשוב, הצטיידות ופיקוח על יכולת המענה הנדרש. זה היה לקח מלחמת כיפור, זה הלקח שעולה פה, ודני, ובעצם כל אחד אחר מהמשתתפים פה. לא מעלה פה את סוגיית הצהל, אני לומר לכם, באופן בולט בשני האירועים הקשים האלה, בלט החוסר המיומנות של המטה הכללי. אגב, לידיעתכם, טייסת של טייסים כמו דני ויושב, יש להם מנת אימון קבועה. ביבשה זה קצת פחות, אבל גם שם יש איזושהי התייחסות לנושא המיומנות. ואתם יודעים מי הגורם הכי לא מאומן בצהל? אורי, אתה יכול לנחש מזה? המטה הכללי. המטה הכללי לא מתאמן. עשו איזה תרגיל מפוקפק לפני שנה, לא קשור בכלל למלחמה. וככה זה נמשך כבר שנים. ובמלחמות כשאתה בוחן, אתה רואה את התפוקה השלילית שבאה מחוסר המיומנות הזו. היה לי הכבוד להיות שופט בשני תרגילים מטכ"ליים. נורא והיום, נורא והיום. עכשיו לכן, עם כל הכבוד לרעיונות, כולל בצפון, רבותיי, קרה אסון. והוא לא קרה בטעות,
זה לא איזושהי מכת שמיים. זה בדיוק מבטא את המוכנות של צה"ל. ואגב, אני לא רואה סיבה לחשוב שאסון דומה לזה, הנה אני אומר לכם מתוך תחושת הלב שלי, שאסון כזה שקרה ביישובי העוטף, יחזור על עצמו באותה חגורה התיישבות שכל כך קרובה לליבי, ללבכם מן הסתם, והכוונה שלי זה יישובי הערבה והאיום ירדן. עד כמה אנחנו מוכנים לסוגיה הזו? אני משוכנע שמעט מכם. ולכן הדבר החשוב ביותר כרגע הוא המטה הכללי. המטה הכללי לא מתפקד. רבותיי, זה שאתם רואים את החבורה הזו עם דרגות וקפה, נראה כמו מטה, זה חרטה. זה חרטה. יש לנו בעיית לחימה פיזית, מעיקה, ביהודה ושומרון. אתם רואים את חוסר היכולת להפעיל כוחות. איזה רתיעה מהפעלת כוחות. מדוע חלק מהעוצמה, במקום לשחרר אותה, לנייד אותה, הרי זה כל הרעיון של תמרון. תמרון בעזה, מה זה תמרון בעזה? מכניסים את החבר'ה בצפון הרצועה ו... 117 ימים כבר, או לערך. אם משיגים, לא יודע, דני, למה נראה לך שפה משהו מופלא התרחש על נגד עינינו? למה זה לא נעשה בחודש? לפי איזה קנה מידה אתם מדברים? ומה עם יתר הזירות? ומה עם תמרון כוחות מכאן לכאן ומשם לפה? הרי אותו אויב עם נשק מאיים על יישובי יהודה ושומרון, שלא לדבר על מקומות כמו כפר סבא, רננה, הכל זה זירות פעילות. משהו פה לא תקין, והדרך לתקן אותה היא לחשוב קודם כל על מצבנו. ועל מצבנו משמעו לבנות צבא, אפילו לא לרכוש מאות טנקים, נגמשים וכו', לפחות שיהיה ממושמע לעד הזה. הצבא הזה לא ממושמע. מה שאיציק בריק, אם להזכיר אותו, אחד הדברים שהוא טען ובצדק, שאחת הבעיות המעיקות ביותר בצה"ל, זה היעדר של תרבות ארגונית. ואתם יודעים מה זה תרבות ארגונית? זה למעשה היחסים בין המערכות, מה שנקרא הדבק, שאת המערכת המורכבת כל כך שנקרא צבא, מחברת בין אחד לשני, מה שנקרא לעניינית, ולא סתם לבלבל את המוח. והדברים האלה הם בהחלט לקחים, כשלים, שאיש לא טיפל בהם, ואם אנחנו מסתכלים לטווח ארוך, וזה לא בושה, לעצור, לנשום, להתארגן, ולתקוף. אגב, החוסרים, וישמם כאלה רבים, לא צריך לראות את אותם בחזקת דבר שלילי, הם נתון. ואת ההחלטות, אנחנו חייבים לקחת את אלה בחשבון. ככה שאנחנו חייבים לחיות את המציאות ולא את תחושות הבטן, שחלקם הגדול אני רואה סוממנים עוד ממלחמת ששת הימים. תודה. אלכס, אתה רוצה להוסיף משהו? אני כמה מילים, אני לא הרבה זמן. א', אני רציתי להבין, יש לי כמה שאלות עברות לגבי מה שאמרו פאצי ודן. אז לגבי דן, אני רציתי להבין מה, אתה דיברת על זה שנתניהו קיבל מ... לא יודע, ראשי מערכת ביטחון, אלא מימי, מראשי השבק, אמן, ולא עשה. אני רוצה להבין מה בדיוק הוא קיבל, מה הוא לא עשה. כי זה באמת נושא מעניין, ואני לא ברור לי מה... מה הוא היה צריך לעשות? בואו נלקח, אני לא מדבר עכשיו על המדיניות הכללית שהייתה לא נכונה, אבל באופן ספציפי.
ולגבי מה שאמר פאצי, אני באמת חושב שיום כיפור המצב היה מבחינת ההתראה היה טוב יותר, כן? זאת אומרת, אני לא יודע אם הצליחו שם, מה הצליחו לעשות עם המידע זה משהו אחר, אבל עדיין הצהל קיבל התראה לפני המלחמה. אבל זאת הייתה בעיה, אלף, צהל שכח להתכונן להגנת סיני הביקה ורמת הגולן, לא היו פקודות. אני אומר את זה כמפקד הגדוד, היחידי שצלח את תעלת סואץ פעמיים, אני מדבר לפני המלחמה, לא הייתי שותף בנועל קרב להגנת סיני, ולו פעם אחת. הנושא הזה הופקר, הופקר. לא, אני לא מתווכח עם זה, אני מסכים איתך, אבל אני אומר, אני חושב שכרגע, המבחינה לפחות, מבחינת המודיעינית, הכישלון הוא יותר גדול, כי פה באמת הצבא נתפס בתוך תונים, מבלי שהיה שום מושג שהולכת לקרות מתקפה, כן? אני לא מדבר על הדיונים ליליים שהיו שם, אבל הצבא, כצבא, ככל המערכת, היא הופתעה לגמרי מכל הסיפור הזה, כן? וזה לדעתי הרבה יותר זה חמור תלוי במטה הכללי, שאין מטה כללי שקובע סדר יום, אז זה התוצאה. כן, אני גם מבין שמטה הכללי קרס באותו יום ולא תפקד, וזה כנראה יחקר. כן, זה כנראה עוד יחקר. רק להוסיף עוד דבר אחד, אני חושב שהשבוע, אני פרסמתי את זה אצלי בטלגרם, עיתון סאן הבריטי, שהוא לא הכי, לא 100% אמין, בוא נגיד ככה, כן, נחשב לעיתון צהוב, יצא עם הערכה לגבי נשק גרעיני איראני, והם אומרים שאיראן למעשה נמצאת בשלבים מאוד מתקדמים, או אולי כבר עם 12 פצצות גרעין, כן, זה מה שהם, הערכה שלהם אומרת. לא יודע כמה זה נכון, אבל אנחנו רואים את זה, ועוד משהו שאמרתי גם בשבוע שעבר, וצריך לשים לב גם פה, יכולת הייצור המלטים של איראן, היא פשוט מדהימה, ואנחנו רואים את הדוגמאות לפי קצב ההספקה שלהם לרוסיה, כן? זאת אומרת, הם מצליחים לספק עשרות אלפי רחפנים, שזה פשוט מספר אדיר, שאנחנו, קצב הייצור שלנו, הוא אפילו לא עשירית ממה שיש לאיראן, כן? אפילו לא 5% ממה שיש לאיראן, וזה באמת משהו שצריך מאוד להדאיג אותנו. טוב, אני רוצה כמה מילים לומר ונראה ונמשיך לסיבוב השני. הבעיה של המלחמה. קודם כל חיים עשה, ואני כבר, יש לנו דיאלוג על הנושאים האלה, לפי דעתי עשרות שנים. ומה שהתפתח עכשיו, זה שיש, כמו שחיים אמר באחת הפגישות הקודמות, לא ארגון טרור, אלא צבא טרור. הנקודה של צבא הטרור, שהבסיס שלו זה האזרחים. עכשיו, מה שצריך יהיה לעשות, ומה שלא עשינו בעזה עכשיו, בחרבות ברזל, זה שההשמדה צריכה להיות גם השמדת האזרחים. זאת אומרת, במלחמה הבאה שתהיה מול חיזבאללה, אנחנו נצטרך להשמיד את השטח. ולהשמיד את השטח זה כולל את כל האזרחים. והנה אנחנו רואים עכשיו בעזה, שבכל בית של אזרח, ומתחת למיטות של תינוקות, ובבתי ספר, יש פצצות, יש מרגמות, יש טילים, יש רובים וכיוצא באלה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין שהעיקרון שלהם הוא לנצל את הדין הבינלאומי שלא פוגעים באזרחים ולגייס את האזרחים כמגן עליהם. ואם אנחנו רוצים להכריע אותם או בכל אופן לנטרל אותם, אנחנו צריכים להשמיד את המגן. להשמיד את המגן זאת אומרת להשמיד את האזרחים. זה בעצם מה שיצטרכו לעשות, ויש פה כמובן בעיות של המערב, של דין בינלאומי וכיוצא באלה, אבל להערכתי, כמובן עד עכשיו מה שאמרתי אלה העובדות, שכל אחד יכול לראות אותם, להערכתי אם האסלאם יתפשט ויותר יכה את המערב, יותר דציק למערב, אז פחות יציקו לנו בעניינים של הומניזם ופגיעה באזרחים. זאת אומרת, זה איזשהו תהליך שלפי דעתי יקרה.
טוב, בזה סיימנו את הסיבוב הראשון, אז אני רגע שנייה אחת עושה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.